בסך הכל כשהיית בלהקת הנחל היית יותר שחקנית מאשר זמרת, נכון? כן, האמת היא שאני הייתי קומיקאית, אפילו אני הייתי מצחיקנית. כי בשעתו מי שלא הייתה מבנות עדות המזרח ולא היה לה קול עמוק וגרוני, לא נחשבה זמרת. ואני שנים רציתי לשכנע את כולם שאני זמרת ולא נתנו לי שיר סולו אף פעם. ומתי בעצם פתחת או פצחת בשיר סולו? את הקריירה שלי כזמרת. כן. אז השעה הגדולה הגיעה כשהתחלנו עם בצל ירוק, וסוף סוף נתנו לי שיר סולו, והשיר היה נועה, של נעמי שמר, רק שתדע שאחרי שלוש הופעות הורידו אותו מהבמה. זה מראה לך כמה קשים היו צעדיי הראשונים כזמרת. אפשר לשמוע רגע תזכורת מהשיר שהורד מהבמה אחרי שלוש הופעות? כן, בחפץ לב. נועה נולדה בשדה, בין דשא לאבן. נועה הייתה כמו עגל של טל. חרצית היא כתפה בשדה, ומן הכותרת טל שעל על, על, על. כן או לא, כן או לא, אלף שירים ושיר נועה. כן או לא, על עליי, כן או לא, או אולי. כמו פעם.